העברתי השבוע הרצאה על כספים, ופשוט יש לי תובנות. מה זה תובנות? נדהמתי לראות שבעלי עסקים מגלגלים מאות אלפים ומיליונים ולא יודעים לנהל את הכספים שלהם. אני אתן לכם כמה טיפים בנושא. טיפ ראשון, רבק, תעבדו עם תזרים מזומנים. אני ראיתי בעלי עסקים שכשהם צריכים לרשום צ'ק הם עושים ככה, שנייה ביומן הם מעבירים דפים ואומרים נראה לי ביום שלישי אני יכול לכתוב לך צ'ק, או שיש כאלה שבודקים בחשבון בנק שלהם מה יש באותו רגע. זה שקר. למה זה שקר? אם אני מסתכל בחשבון בנק שלי ורואה כמה כסף יש לי ורואה שיש לי פלוס ביחס למה שאני יכול להוציא, או שיש לי עוד מסגרת, האם זה באמת היתרה שלי? התשובה היא לא. הסרטן הכי גדול בתזרים מזומנים זה האנשים שעוד לא הפקידו את הצ'קים שהגיע מועד פירעונם. משמע שבעצם אתה חי באשליה שיש לך את אותו תזרים מזומנים, אבל הוא לא שלך, הוא של מישהו אחר. ואם אתה לא עובד עם תזרים מזומנים, אתה לא יכול באמת להסתמך על מה שרשום בבנק. מה שרשום בבנק לא רלוונטי. אז בטיפים הבאים אני אלמד אתכם על טעויות נוספות שאנשים עושים בניהול התזרים מזומנים והכספים שלהם, אבל הכלל הראשון הוא לא להסתמך על השורה שלכם בבנק, וכרגע הסברתי למה. אני אלעד מסקסס, נתראה בטיפ הבא.